יום אחד הרגיש חבר שפן שהוא קצת עייף. הוא קפץ לו לבדו קליפתי קלופ אל תוך היער. שכב תחת עץ נרדם ונחר. פתאום שמע לחישות ורעש על ידו. חבר שפן פתח עין אחת בזהירות וראה שהוא כבר לא נמצא תחת עץ. הוא כלל לא ביער, הוא נמצא בתוך מערה. ובמערה חושך, ובתוכה בוערת מדורה. חבר שפן פתח את העין השנייה, הסתכל הצידה, וראה את היצור האחרון בעולם שרצה לראות. את היצור הרשע ביותר שגר ביער. את חבר שועל. חבר שפן הסתכל לצד השני וראה את היצור השני שהוא בשום אופן לא רצה לראות את היצור הכמעט רשע ביותר בכל העולם, את חבר דוב. חבר שפן כל כך נבהל עד שהלב שלו התחיל לדפוק מהר, דפיק דפוק. עכשיו הסתכל חבר שפן בעצמו וראה חבל עבה וארוך קשור סביבו מהרגליים ועד הסנטר שלו. חבר שועל התקרב אל חבר שפן ואמר, הפעם תפסתי אותך, חבר שפן, ואתה לא תצליח לברוח. והוא תפס את קצה החבל, משך אותו חזק וקשר קשר מתחת לסנטר של חבר שפן. הסתכל, חבר דוב. הוא קרא וקרץ בעין שלו. אני עושה עניבה בשביל השפן הקטן שלנו. חבר דוב צחק. אתה נראה יפה מאוד בעניבה הזאת, חבר שפן. עכשיו אתה לבוש ומוכן לארוחת ערב. לארוחת הערב שלי? אמר חבר שועל וליקק את השפתיים שלו. וגם לארוחת הערב שלי, אמר חבר דוב בתענוג. הסתכל במדורה הזאת, חבר שפן, כי עליה אנחנו נצלה אותך. עליה נצלה אותך עכשיו. חבר שפן ראה את האש האדומה והחמה, והוא פחד נורא. מתוך פחד הוא התחיל לחשוב מהר, עד שעלה בליבו רעיון טוב. ואז, ילדים, לא תנחשו מה קרה. אז פתח חבר שפן את הפה שלו וצחק. חבר שועל וחבר דוב הסתכלו אחד בשני ולא יכלו לדבר מרוב השתוממות. לבסוף הצליח חבר שועל לצעוק, אולי לא שמעת אותי, חבר שפן? אני אמרתי שאנחנו נצלה אותך. אבל חבר שפן המשיך לצחוק. אתה כנראה לא מבין, צעק חבר דוב. אתה צריך לפחוד. אבל חבר שפן רק צחק עוד יותר ואמר, שמעתי שאמרתם כי תאכלו אותי. אז מדוע אתה צוחק? שאל חבר שועל.
סלח לי, חבר שועל, אבל אני לא יכול להתאפק, כי רק עכשיו הייתי במקום המצחיק שלי. המקום המצחיק? שאל חבר דוב וגרד את הראש שלו. איפה המקום המצחיק? זה מקום סודי שאני מכיר, אמר חבר שפן. מקום סודי, אמר חבר שועל. אני דווקא הייתי רוצה לדעת על המקום הסודי הזה. ספר לי איפה הוא, חבר שפן. אל תמתח אותי. אני לא יכול לספר לך בדיוק איפה הוא. אצטרך להראות לך את המקום. ואיך אני יכול לעשות זאת כשאני כולי קשור? חבר שפן, אמר חבר שועל, אנחנו רוצים שתיקח אותנו למקום המצחיק הזה שלך, אבל ברגע שנראה איפה המקום, אתה תחזור איתנו אל המערה ואז נצלה אותך. ואז הם יצאו לדרך. לאחר כמה זמן הגיעו אל עץ זקן עם מין חור בגזע שלו. זה המקום המצחיק שלי. אני לא רואה שום דבר מצחיק, אמר חבר שועל. גם אני לא, אמר חבר דוב, ואני כלל לא רוצה לצחוק. אתה עוד תרצה, אמר חבר שפן. התקרבו אל החור שם בעץ, ואחר כך הכניסו את הראשים שלכם עמוק עמוק לתוך החור. חבר שועל וחבר דוב עשו בדיוק מה שחבר שפן אמר להם לעשות, אבל הם לא התחילו לצחוק. להפך, חבר שועל צרח, וחבר דוב צווח, אוי, איי, וואי. ואז הוציאו שניהם את הראשים שלהם מהעץ, ואחריהם יצאו המון דבורים. הן עפו סביב חבר דוב וחבר שועל, הן עקצו אותם, הן זמזמו ונשכו, וחבר שועל וחבר דוב היכו טרח והרביצו בום, והם שכחו הכל חוץ מאשר להכות בדבורים. הראשים שלהם היו נפוחים מרוב עקיצות, והם כעסו מאוד מאוד. ובדיוק אז הם שמעו מבין השיחים את הצחוק של חבר שפן. בתוך זמן קצר צחקו כל חיות היער, כולן, חוץ מחבר שועל וחבר דוב, שלא צחקו כלל.